כאן, גם אני לא יכולה להתפלל ליד, בלי מחיצה, העין שלי לא תופסת את זה, ואני חוזרת בשאלה, ככה גדלתי, לא יכולה לראות את זה, העין שלי לא תופסת את זה, לצד זאת, שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה, והתפלל איך שהוא רוצה. מה שראינו אתמול, זה זוועה, סרט אימים של ממש, כנגד דת, כנגד דת. הדת היהודית לא צריכה להפחיד את אף אחד מאיתנו. בשום צורה שהיא. זה היה כנגד מגדר, זה לא היה כנגד דת. אל תפריעי לי, אל תפריעי לי. למה זה קשור? ואני, כי זה קשור, כי יש לי את הפריבילגיה לומר את זה. תזכרו את ספרו של פרופסור שואם, שלימד אותנו, את כולנו, אוטו-אנטישמיות מבית, משחר ההיסטוריה. לא קורה ולא יקרה. אם יש כאן חבר כנסת אחד, שלא מגנה את הדבר הזה, משיקולים פוליטיים, ריבון כל העולמים, ראש המפלגה שלך שטרן, יאיר לפיד, מוצא לזה צידוק. הגברת אורנה ברביבאי חייבת למצוא לזה צידוק, מועמדת לראשת עיריית תל אביב, בלי בושה. ככה אנחנו נראים.